בין השעה 1:30 שעון איסטנבול כאן בכיכר טקסים, ואנחנו רואים כאן שהצעירים כאן מתחילים להתפזר אחרי לילה חמישי כאן של הפגנות נגד מה שהיה בהתחלה אותה תוכנית לעקור 600 עצים ולפנות את הפארק, מה שהפך להיות מחאה עממית. וכמה סימבולי הייתי אומר שהיום כאן דווקא ראש הממשלה ארדואן לא נמצא כאן, הוא נמצא כעת בתוניסיה, המקום שבו החל אביב המערבי, והוא היה אמור להיות עד לפני שבוע בביקור הזה, הוא אמור להיות הגיבור שמגיע אל המגרב הערבי, ובסופו של דבר בזמן שהוא שם, כאן אצלו בבית בעיות קשות. השאלה הגדולה, לאן כל זה ילך? This is the fifth day of demonstration here in Istanbul and in other places in Turkey. What would make demonstrations stop? Is there anything that can happen that will make all this stop? I can say firstly, if our Prime Minister say from us, sorry, I apologize, I respect your way, you can go your home safely, we don't change this area's place, Gazi Park. Then after that, everyone accepted this way, then they can go home. Yeah. Tomorrow, are you coming again? Yeah, I am coming more than 5 days here. And tomorrow? Tomorrow and another days, I will come here just for the support to our way. אין ספק שגם אם ארדואן ישרוד את זה, זה לא יהיה אותו ארדואן. ודבר אולי, הנקודה אולי החשובה ביותר, שכאן בטורקיה היום כבר מתחילים לדבר על סדקים בתוך הבית של ארדואן, זאת אומרת בתוך המפלגה שלו. ארדואן כבר לא נכס כפי שהוא היה בעבר, הוא יותר היום מעמסה אפילו על המפלגה שלו.